נכון שזה מרגיש כאילו שהעולם והיקום נוצרו בדיוק בשבילנו? איך יכול להיות שהתנאים על כדור הארץ הם כל כך מושלמים ושאנחנו בכלל מסוגלים לחיות כאן? איך יכול להיות שהכוחות הפיזיקליים כל כך מדויקים כך שהיקום לא קורס אל תוך עצמו? מישהו בטח יצר את הכל למידות שלנו. האמנם? בואו נתחיל. אחד הטיעונים שתאיסטים נוהגים להשתמש בהם כדי להוכיח את קיומו של אלוהים הוא טיעון הכוונון העדין. מדובר על טיעון עם ניחוח מתמטי שלא לומר מדעי, וזה מקנה לו תחושת נכונות שגויה. ממש לא צריך להיות מתמטיקאי כדי להבין אותו או כדי להפריך אותו. הטיעון מדבר על ההסתברות לזה שהיקום והעולם מותאמים בדיוק כך שהם מאפשרים את החיים שלנו. בסיס הטיעון הוא שביקום קיימות תכונות פיזיקליות כל כך עדינות ומכוונות, ששינוי אפילו קטן ביותר באחד מהם יביא לכך שלא יוכלו להתקיים כאן חיים כמו שאנחנו מכירים אותם. כמה דוגמאות לתכונות האלה הן מהירות האור, קבוע הכבידה, כוחות גרעיניים ועוד. הטענה היא שההסתברות לכך שכל התכונות האלה יתקיימו באותו זמן היא כל כך קטנה, כך שהיה חייב להיות להן יוצר תבוני. נציג רק חלק מהסיבות לכשל הטיעון, אבל זה יספיק כדי לראות שאין מאחוריו הרבה. אבל קודם, מילה על הסתברות. הסתברות היא הסיכוי להתרחשות מאורע. היא מחושבת על ידי חלוקת מספר האפשרויות הרצויות במספר האפשרויות הכולל. למשל, בהטלת קובייה הוגנת, הסיכוי לקבל ספרה מסוימת, נגיד 5, 1 מתוך 6 אפשרויות, כלומר 60. עכשיו נצלול. נתחיל מזה שהטענה מציגה רק 2 אפשרויות לקיום היקום, מזל או יוצר תבוני. אבל יש אפשרויות נוספות שתאיסטים לא יכולים לשלול. אנחנו הרי לא באמת יודעים איך עובד המנגנון שבו נוצר היקום שלנו. אולי זאת הדרך היחידה שבה הוא היה יכול להיווצר? כלומר, אולי מרחב האפשרויות שדיברנו עליו קודם הוא רק 1, ואז למעשה ההסתברות לקבל יקום כזה היא 1. כלומר, כדי להכניס הסתברות לתמונה, תאיסטים צריכים להראות שמרחב האפשרויות בכלל גדול יותר ממה שיש לנו כאן, שזה 1, ואת זה הם לא יכולים להראות. זה כרגע מעבר לידע האנושי. ואולי בכלל יש מספר עצום, או אפילו אינסופי, של יקומים, כמו שלנו, שבכולם יש תכונות מעט שונות. חלק מהם לא מחזיקים מעמד וקורסים אל תוך עצמם, חלק מהם לא מאפשרים חיים, וחלק מהם אולי מאפשרים חיים, אולי אפילו תבוניים, גם אם לא אלה שאנחנו מכירים. אולי גם החיים התבוניים האלה שואלים את עצמם, איך יכול להיות שהיקום שלי כל כך מותאם עבורי? כל אלה הן אפשרויות טבעיות שלא דורשות שום בורא. האם תאיסטים חקרו ושללו את האפשרויות האלה? אתם יודעים את התשובה. האמת היא שאנחנו פשוט לא יודעים, ואולי לעולם לא נדע למה התכונות האלה הן כמו שהן. אין לנו כרגע יקום אחר לבחון ולהשוות אליו, ואנחנו לא לגמרי מבינים את זה שיש לנו. האם זה אומר שצריך לקפוץ למסקנת האלוהים? בוודאי שלא. זה בדיוק אלוהי הפערים. כלומר, אני לא מבין משהו? לכן אלוהים. זה לא מאוד שונה מבני אדם מלפני מאות ואלפי שנים שלא הבינו מה הם ברקים, ולכן הניחו שתור או זהוס אחראים להם. אבל הטיעון ההסתברותי נופל מסיבה נוספת, מהצד השני של המטבע. איך תאיסטים חישבו את ההסתברות שהיקום נוצר על ידי אלוהים? נניח שהחישובים שלהם נכונים, והסיכוי לכך שהיקום נוצר בצורה טבעית הוא מאוד נמוך. עדיין צריך להראות שההסתברות הזאת יותר נמוכה מההסתברות שאלוהים ברא את היקום. ואת ההסתברות הזאת כמובן שתאיסטים לא יודעים לחשב. איך אפשר לחשב את ההסתברות לקיומו של אלוהים? למעשה, כל הטיעון הזה מבוסס על זה שאלוהים כבר קיים. ברור שאם אלוהים קיים, ההסתברות לזה שהוא יצר את היקום מאוד גבוהה. אבל זאת כמובן שגיאה לוגית, שמכניסה את המסקנה, קיומו של אלוהים, לתוך הטיעון. לבסוף, וזה טיעון קצת יותר אנקדוטלי, אם אלוהים באמת יצר את היקום, הוא עשה עבודה מאוד גרועה. רובו חלל ריק ואכזרי שלא מסוגל לקיים חיים כמו שאנחנו מכירים אותם. אלוהים לא היה יכול לתכנן יקום יותר שופע חיים? אם הכל נברא עבורנו, למה בכלל צריך את שאר מערכת השמש או את מיליארדי הגלקסיות האחרות שיש ביקום? העובדה שכל אלה נמצאים דווקא מתאימה ליקום טבעי שאין מאחוריו יוצר תבוני.
אם אני הייתי אלוהים, הייתי מתכנן יקום הרבה יותר ידידותי למשתמש. מה איתכם? נקנח במשל קטן שעוזר בהבנה. השלולית של דאגלס אדמס. תארו שלולית שלפתע מתעוררת ומסתכלת סביבה. היא יכולה להגיד לעצמה, וואו, החור הזה נוצר בדיוק בשבילי, הוא תפור למידות שלי. כנראה שהיה לו יוצר תבוני שחשב רק עליי. המשל הזה מראה כמה אבסורדי לחשוב שהכל נברא והותאם עבורנו, ולא שאנחנו נוצרנו והותאמנו לסביבה. בואו נסכם. טיעון הכוונון העדין אומר שהסיכוי להיווצרות יקום שכל כך מותאם לנו הוא אפסי, ולכן חייב להיות הסבר אלוהי. אבל חישוב ההסתברויות האלה על ידי תאיסטים פגום משני הצדדים, גם בצד של היווצרותו באופן טבעי, וגם בצד של היווצרותו על ידי אלוהים. אולי זה היקום היחיד שאפשרי. אולי יש יקומים רבים אחרים שאפילו מאפשרים חיים תבוניים. איך מחשבים את ההסתברות לקיומו של אלוהים? עם הידע האנושי הנוכחי, אין לנו תשובות לכל השאלות האלה. ופערי הידע שלנו הם לא סיבה מספיק טובה לקפוץ למסקנת האלוהים. לבסוף, היקום שלנו נראה כמו משהו שהיה נוצר באופן טבעי, בלי הרבה חשיבה מאחוריו. אם אלוהים ברא אותו, הוא עשה עבודה ממש גרועה. אז בפעם הבאה שמישהו שואל אתכם, מה הסיכוי שהיקום הזה נוצר בדיוק למידות שלנו, תגידו לו שאתם לא שלולית. אם אהבתם את הסרטון, תנו לו לייק, שתפו אותו וירשמו לערוץ שלנו. וכמובן שגם נשמח לשמוע את דעתכם בתגובות.